אנחנו נמצאים עם יצחק דדון. יצחק דדון, אתה תלמיד ישיבת מרכז הרב, נכון? כן, אני תלמיד בישיבת מרכז הרב. למדתי בבית מדרש. לפתע שמענו צרורות מבחוץ, לא שיערנו מאיפה זה. אחרי זה הבנו שזה מהספרייה. הספרייה זה מבנה נפרד מהבית מדרש. כל החבר'ה התחילו להתפנות מהכניסה הצדדית של הבית מדרש, ואז אני יצאתי מהחלון, דרכתי את הנשק. עליתי על הגג, יש כמין מרפסת כזו שפונה לחזית של הספרייה, עליתי על הגג ושכבתי שם. שכבתי ודרכתי את הנשק וחיכיתי למחבל. על הגג של הספרייה? על הגג של הבית מדרש. של הבית מדרש. הוא נמצא קומה מתחת לספרייה? הוא נמצא חצי קומה מתחת לספרייה. ואז המחבל... ובאותו זמן קולות הירי נמשכים. קולות הירי נמשכים מבפנים, ואז הוא לא יוצא. ואז לפתע ככה הוא יוצא, הוא מתחיל לרסס באוויר, התחבאתי, ואז כשניסיתי לראות, אותו שוב, הוא נעלם, ואז לפתע הוא הגיע שוב, עמד ליד הדלת. הוא היה עם נשק אוטומטי? היה עם נשק עם קלצ'ניקוב שאולמרט ופרס, אדוננו הנשיא נתן לו, אני צריך להדגיש את זה, אדוני הנשיא... תן לו להגיד את זה! אדוני הנשיא נתן... סליחה, אדוני הנשיא, נשיא מדינת ישראל נטל... אתה תופס אותו ומתחיל... אני רוצה להשלים את המשפט. נשיא מדינת ישראל נטל להם את הנשקים האלה, בנשקים הללו נרצחו אנשים היום. הנשיא אמור לדעת את זה ולהתקבל בכל הכבוד, בכל מקום שהוא הולך היום. ואתה תפסת את הרועה, את המחבל ומתחיל לראות? המחבל הגיע לפתח, יריתי בו שני כדורים בראש. הוא התחיל להתנודד, ואז בחור שערב לו עם M16, שאני בטעות הפניתי אותו, חשבתי שהמחבל יצא כשהוא נעלם לי, חשבתי שהוא נכנס לבית מדרש. אז הוא ערב לו בזה, הוא גמר את העניינים, רוקנו עליו את המחסניות, ובזה נגמר. אתה ראית רק מחבל אחד, אבל יש דיווחים על כך שהיו שני מחבלים. אני לא ראיתי. נכנסנו לספרייה, לא ראיתי. עכשיו תסביר לנו, מי האנשים שיושבים בספרייה בשעה הזאת? תלמידים של הישיבה לצעירים? תלמידים של הישיבה, מגיעים גם בחורים מכל ישיבות, הגיעו גם בחורים מישיבות חרדיות. באיזה גילאים? הגיעו שלומדים, ראיתי שם כמה בחורים, אני מקווה שלא קרה כלום, אני לא יודע מה קרה, עד עכשיו אני לא יודע מה קרה. תגיד, בן כמה אתה? 40. לפי מה שאתה מספר, בעצם האירוע הזה נמשך כמה זמן? כמה דקות ארוכות, בערך כ-4-5 דקות. 4-5 דקות האיש יושב בתוך הספרייה ויורה. כן, והתקשרו למשטרה, והמשטרה השתהתה, היה נראה הרבה זמן. כן. כמה הרוגים ראית שם, או שלא הספקת לראות? לא הספקתי. נכנסתי לספרייה ולא ראיתי. הכל היה אפוף עשן. בתוך הספרייה היו אנשים... אפוף עשן, אתה אומר, אגב, זה אומר שהיה רק ירי, או שהיו גם רימונים או דברים כאלה? לא, היה רק ירי. רק ירי מנשק אוטומטי? ירה, רק ירי אוטומט מקלאץ', והוא ירה, וזהו, הוא ריסס כל מי שהיה שם. היה מאבטח? היה מאבטח בכניסה לישיבה הערב? לא היה מאבטח בכניסה. לפי מה שאתה יודע, לא היה מאבטח. לא היה מאבטח. אתה לומד בישיבת מרכז הרב? לומד בישיבה. מגיע לכאן כל יום, כל ערב? משתדל, כן, מגיע. תגיד, איך אתה מרגיש הערב? איך אני מרגיש? אנחנו רואים ככה לנגד עינינו את התממשות חזון המזרח התיכון החדש של פרס. וממשיכו אולמרט, באמירה מאוד מאוד חצופה. יצחק, אנחנו צריכים להחזיר את השידור באולפן, אז תודה רבה בכל מקרה. תודה שקטעת אותי. תודה רבה.